שלום לכולם, הגעתם להדרכת וירטואל די-ג'יי 8. היום אנחנו נלמד איך לעשות רמיקסים. אז דבר ראשון, אנחנו מגיעים לתוכנה וגוררים שירים לפה ולפה. עכשיו, כדי להפעיל אנחנו לוחצים פה ופה. בואו נראה. ראיתם? אם לוחצים זה מתחיל מההתחלה. ופה לעצור. גם פה בואו נראה. לוחצים, מתחילים מההתחלה. עכשיו אנחנו נלמד איך לעשות 4 עיגולים. אנחנו לוחצים פה to משהו, ואז לוחצים for next. ואז אופה, יוצא לנו 4. עכשיו, אנחנו נתחיל עכשיו לנגן. עכשיו, ראיתם מה קרה? ראיתם את זה? אנחנו בוחרים קטעים, ואז כשאנחנו לוחצים על זה, זה מתחיל להפעיל אותם. אז בואו נראה את זה פה. ראיתם מה עשיתי עכשיו? סיבבתי וזה עשתה כל הזה. אפשר גם להחזיר אחורה. ראיתם? בואו נמשיך. אוקיי, נגיד אני רוצה את הקטע הזה. אז אני לוחץ 1, ואז בואו שאני לוחץ 1, זה נוצר. עכשיו נגיד אני רוצה, נעבור קצת קדימה. סוף קדימה. עכשיו פה, בקטע הזה אני רוצה את 2. ואז אני ממשיך להפעיל. אוקיי. אז עכשיו אנחנו נלמד מה אלה עושים. אתם מסובבים את זה. ואז עושה את המנגינה יותר חזקה. בואו נשמע. וגם את זה אפשר לסובב. ואז עושה את זה יותר חזק. 2 מסובבים. זה יותר חזק. אוקיי. מה שרציתי להסביר לכם עוד, כאן זה הווליום, שאתם לא צריכים לגעת בזה. ואוקיי. אז פה מה שרציתי להסביר לכם, כאן זה המהירות של הקובץ. זה הרגיל. וזה המהיר. זה הרגיל. זה איתי. זה מהיר. זה הרגיל. זה איתי. עכשיו, גם פה זה אותו דבר, זה אותו דבר, אותו עיקרון. עכשיו, מה אלה עושים? אם אני רוצה לשמוע את 2 השירים במכה, אז אני משאיר את זה באמצע, וזה ישמיע את 2. אבל אם אתה לשמוע 3/4 מהשיר הזה ורבע מזה, אז אני אשים את זה ככה, שזה יישמע ככה. ואם אני רוצה הפוך, אז אני פשוט שם את זה ככה. וזה נשמע ככה. ועכשיו כדי להקליט רמיקס, אנחנו נלמד זה כבר פעם הבאה. עכשיו, מה עוד אנחנו יכולים לעשות? מה זה? נלמד את זה בפעם הבאה. עכשיו אנחנו למדנו לעשות רמיקס, ובואו נראה מה יצא לנו. רגע, בואו נעביר. כאן אתם יכולים להעביר את זה ל1, ואז זה פשוט ינגן לכם את 1. רגע. לא, משהו לא. הנה, זה מנגן לי כאילו 1.
עכשיו זה כאילו... הנה. סורי חבר'ה על זה. הנה. אז זה מה שזה עושה, משאירים את זה לאחד וזה מה שהתחיל עליהם. אוקיי, אז אנחנו רוצים את זה ככה. זה ממשיך. אוקיי, זה קצת מעצבן חבר'ה, אני יודע. בואו נוריד לכם מהיר. אז כן חבר'ה, נתראה בסרטון הבא. אל תשכחו לספר לחברים שלכם על האתר. נתראה בפעם הבאה ויאללה ביי.